בני הזוג איילת וחיים אלון שדרסו את רוכב האופניים מיכאל מיריאשווילי, הוא שמו היום בבית המשפט המחוזי בבאר שבע בהפקרה, אי דיווח לגורמי הצלה ושיבוש הליכי חקירה. מכתב האישום עולה כי המנוע חותך אל מכסה המנוע מעוצמת הפגיעה ונחבל קשות. אלון מצידו התקשר לחברת הביטוח וטען פגעתי בגמל בירוחם. איציק זוארץ כתבנו היה היום בבית המשפט. אין חוקים בכלל במדינה הזאת. כך מגיב אחר הצהריים דוד מיריאשווילי, אביו של מיכאל שנדרס למוות לפני כחודשיים, כאשר בית המשפט משחרר למעצר בית את חיים אלון, שהואשם בדריסה ובהפקרה, חרף התנגדות הפרקליטות. מרים את הידיים שלי, אין לי מה לעשות כבר במדינה הזאת, אין פה במדינת ישראל צדק. ברגע שבן שלי נהרג, הודעתי גם בהתחלה, יש לי אמון מלא למשטרת ישראל, אין לי אמון לבית המשפט. על פי כתב האישום שהוגש היום, חיים ואיילת אלון דרסו למוות את מיריאשווילי כאשר רכב על אופניו וסמוך לשדה תימן. רכבם נפגע קשות, אבל הם המשיכו בנסיעה לביתם בבאר שבע, ולא עצרו להגיש עזרה למיכאל, שנשאר מוטל מתבוסס בדמו בשולי הכביש. עוד ניתן בכתב האישום כי חיים אלון פנה לחברת הביטוח יום לאחר האירוע כדי לתקן את רכבו שכאמור ניזוק קשות. לפני הנציגה טען כי הנזק נגרם בעקבות פגיעה בגמל. גמל, איפה גמל? איפה יש גמל בבאר שבע? איפה יש גמלים בבאר שבע? שיגיד את זה. והיה גמל היה הורג את שניהם, היה הורג באוטו. בתחילה נחשדו השניים בעשר עבירות שונות ובהן גם עבירת הריגה. בסופו של דבר כתב האישום שגובש מסתכם בעבירה עיקרית אחת, הפקרה בלבד, שהעונש המרבי עליה הוא 14 שנות מאסר. לאחר בדיקות מרובות של חומר החקירה, סברנו כי יקשה עלינו להוכיח את האחריות של הנאשם בנסיבות הספציפיות של התיק, יקשה לנו להוכיח את האחריות שלו לגמל. תקדימיות של התיק היא גם בכך, כי גם אשתו שנסע יחד עמו ברכב הוא אשמה בעבירה של אי מילוי חובות הנוסע ברכב. כואב לי מה על מה שקרה להם, אבל לי אין שום קשר לנושא הזה. מאוד קשה לה, היא עוברת ימים לא פשוטים, גם הימי המעצר שהיא עברה, גם כשעכשיו היא רואה את בעלה. בעלה של הילד חיים, פייטן מוכר בדרום, אולי לא יחזור בקרוב לשיר. היום כאמור בית המשפט מחליט לשחררו למעצר בית. בשבוע הבא צפויה הפרקליטות להחליט האם תערער על ההחלטה.